להיות אומן מודרני זה להיות חסר פשר, להציב קצוות פרומים, לא תפורים עד הסוף. ככל שאתה רואה יותר דברים כמובן מאליו, ככה אתה יותר משועבד. ככל שאתה יותר מטיל ספק, אתה יותר חופשי. שלום, אני יונתן הירשפלד ואני מדבר איתכם במסגרת סדרת הרשת המטמון של שחף דקל, שבה אנחנו לוקחים אתכם כל פעם לעיר אחרת ומפנים את תשומת לבכם ליצירת אומנות אחת שנמצאת במטמון. והפעם אנחנו בברלין, ואני שולח אתכם לנויה נשיונל מוזיאון לחפש קולאז' אחד, פוטומונטאז' אחד קטן של אנה הוך. אנה הוך היא אולי אחת האמניות החשובות ביותר במאה ה-20 שלא זכו להכרה שמגיע להן. מהחשובות של האומנות של ההתנגדות לנאציזם באיזשהו מובן, ומהאימהות המכוננות של השפה הוויזואלית של המאה ה-20. היא הייתה חלק מתנועת הדאדה, ידידתו של ראול הופמן, היא ילידת 1889, היא מצטרפת לתולדות האומנות אחרי ש500 שנה גברים עשו תולדות האומנות. איך היא תעשה אומנות? כל קו, כל כתם, כל קומפוזיציה, כל ציור, כל משיכת מכחול, כבר נוחסה על ידי המבט הגברי. אנחנו כל כך התרגלנו לראות שגברים רואים את העולם, ששכחנו שגם לנשים יש נקודת מבט. ואנה הוך שואלת את עצמה, מאיפה אני אצייר? מאיפה אני אמציא נקודת מבט? והתשובה שלה היא נורא מעניינת, היא אומרת, אין לי נקודת מבט. אני אקח את נקודת המבט שלכם, אני אגזור ואדביק אותה מחדש. הקולאז' הוא הכלי של המוחלשים. הקולאז' הוא הכלי של מי שאין לו קול. היא לוקחת את השפה של האדון, גוזרת ומדביקה אותו מחדש. בעצם ככה אנחנו רואים, היא מכינה גם את התשתית לעבודות ההתנגדות לנאציזם. תראו, ההתנגדות לנאציזם הייתה מעטה, כי הנאציזם היה סוג שלטון שחולש על כל תחומי החיים. אנשים, ילדים קראו את היומנים של ההורים שלהם, עובדים הלשינו על הבוסים שלהם. הייתה מעט מאוד התנגדות לנאציזם. אומנות ההתנגדות לנאציזם נשאה שני אופנים. אחד, לראות איזה דימויים השלטון מציג ולהציג דימויים הפוכים. זה הכיוון של אוטו דיקס או ג'ורג' גרוס והנס בלמר, דימויים פרוורטיים של החולה, של הנכה, של הפגום, בזמן שהשלטון הנאצי מציג אנשים בריאים, יפים ומתפקדים. אוקיי, זה אחד. אבל התנגדות לנאציזם אחרת הייתה לקחת את השפה הוויזואלית של הנאציזם, להשתמש בשפה שלה כמו סוס טרויאני, להיכנס כמו וירוס, להיכנס פנימה ולשנות אותם בפנים. זה מה שעשה למשל ג'ון הרטפילד שבורח מגרמניה לאנגליה, וזה מה שעושה אנה הוך. היא לוקחת את המגזינים של השלטון, גוזרת איזה ראש מאיזה national geographic, מדביקה ומייצרת את הגופים האלה שחותרים תחת המושגים ותחת האופנים שבהם הנאציזם מדבר. היא לוקחת את האוצר המילים, את השפה הוויזואלית של הנאציזם ומפרקת אותם בפנים. לכן הקולאז' הוא כה חשוב לנו. הקולאז' שאני מפנה אתכם לראות, כן, אותו קולאז' שאתם רואים כרגע לנגד עיניכם, קשור לרגע הדדאיסטי הזה של כאוס, של תעשייה, של פיזור, של אובדן משמעות. תראו, העולם המודרני הוא עולם של אובדן משמעות. בעולם העתיק הימי ביניימי, להכל היה משמעות. הצמח שצמח לך בגינה רימז משהו, הכוכבים בשמיים רימזו משהו, הכל נשא משמעות. וגם בעולם הנאצי, כן, הכל משמעותי. ואילו בעולם החילוני, בעולם של הספק, לדברים אין משמעות, הם סתם מה שהם. והכאוס הזה של ההדבקה, של עוד דימוי ועוד דימוי ועוד דימוי, מייצר איזו תחושה שיש בה חרדה ואימה. אין בו את הביטחון של העולם הנאצי, שאתה יודע מה מקומך, אתה הגזע הארי והם הגזע הזה והכל בטוח מסודר. זה עולם שאין לך מקום בו, שאתה לא יודע מי נגד מי. אין תשובות ברורות. היטלר כותב ביומנים שלו במשפט שמרבים לצטט, להיות גרמני זה להיות ברור. כאנטיתזה, להיות אומן מודרני זה להיות סתום, להיות חסר פשר, להציב קצוות פרומים, לא תפורים עד הסוף, לערער את האופנים שבו אנחנו מקבלים את המידע מהעולם ורואים אותו כמובן מאליו. ככל שאתה רואה יותר דברים כמובן מאליו, ככה אתה יותר משועבד. ככל שאתה יותר מטיל ספק, אתה יותר חופשי. לכן האומנות הזאת היא כה חשובה. צריך להגיד על אנה הוך שבניגוד לבלמר ואוטו דיקס ואחרים ולג'ון הרטפילד שנאלצו לברוח, אנה הוך חיה את כל המלחמה בברלין, הסופה עברה מעליה כמעט בלי לגעת בה, באורח נס, באורח פלאי, כשהיא שולחת חלק מהעבודות במעטפות לחול, והיא המשיכה עוד לעבוד אחרי המלחמה. העבודה הזאת היא עבודת מפתח, היא עבודה ראשונית של הניסוח של השפה הוויזואלית של אנה הוך. אם כן, אם אתם נמצאים בברלין, לכו לחפש את הקולאז' הראשוני הזה של אנה הוך. אם אתם מתעניינים בהרצאות מהסוג הזה ורוצים לשמוע עוד הרצאות כאלה ועוד ניתוחים שלי של היסטוריה, תיאוריה ופילוסופיה של האומנות, הפרטים שלי נמצאים בדסקריפשן.
אני מציע לכם להירשם לערוץ של שחף דקל ולראות את יתר הפרקים בסדרה.